סבתי תידור רוזנטל אהובי. בני הבכור והאהוב. זה בנענות תום. خطفوا 4 من قرايبي وقتل قريب דודתי آخر. כרמלה ודודניתי נויה זיכרונה לאהבה. הדוד שלי והמטפל של عائلة أمي تعيش في مخيمات اللاجئين في غزة حيث استشهد 24 من أفراد. משפחת דראושה, משפחתי, איבדה את בנה. הקולגה הפלסטינית שלנו איבדה לפחות 7 מבני משפחתה בעזה. ולעוד קולגה יש בן חייל שמשרת בעזה, שאת הפחד האימהי שלה אני רואה כל יום. הכאב שלנו, של כולנו, הוא אמיתי. כמה עוד דם תוכל האדמה הזאת לספוג? תגידו לי עוד כמה? בדיוק מהמקום הזה, מאוד מדמם וכואב. אם אנחנו כן מצליחים לפעול, אז זה פשוט מהפכה. זה הרגע הכי מתאים לדבר על שלום, מכיוון ששלום עושים אחרי מלחמות. אלוף במילואים, עובדת סוציאלית ועיתונאית. יוזמי מכתב הטייסים. בוגר יחידת שלדג. פעילה חברתית. חובש בצנחנים. אקטיביסטית, שמאל, עממי, מזרחי. פרופסור במכון ויצמן וחתן פרס ישראל. מנהלת שותפה של מערכת החינוך בוואחד תמונה הסלאם. של אורית צ'רניחובסקי. מייסד תנועת הפריפריות. כלתם של תמי ויורם מצגר. פעילה במאבק הציבורי להחלפת הממשלה. אלמנתו של אביב אצילי ופדוית שבי. השלום הוא הביטחון האולטימטיבי. בסיס לחיים בני קיימא. من أجل شعوبنا كافة. It's time. Temps de refuser la haine, temps d'écouter, d'échanger, d'agir. מתוך החורבן אפשר אחרת. It's time to end the conflict. אנחנו לא נוותר. אנחנו נצליח. תקווה עושים. הגיע הזמן לנסות שוב שלום.